זה אולי הזר החדש של אילת, אני לא יודע מה זה הדבר הזה. נאמר לי שהוא הולך לזרוק לסל, אז אולי כדאי להישאר איתנו רגע. בוא נראה מה זה עושה. לא, זה זורק כדורים, שימו לב. שימו לב. טוב, מה קורה בשבילה? תקשיב, אם מוצאים לו איזושהי סבתא יהודיה או משהו, יכול לחתום כאן. אבל תאונשין אין לו, תאונשין אין לו. ובנימה המוזרה זו, אני מחזיר אליכם את השידור. אתם יכולים לחזור לקלאר קנט אם אתם רוצים, תעשו הרבה כיף. את העונה